ونرنل لأدوني نريالي تسوني شعينو نقدم أفنا بتودا بزميرت غريالو كيل גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יעוד קודשה ברכו שכינתה בתחיל ורחם על ידי ותמיר ונעלם בשם כל ישראל. הריני מקשר עצמי באמירת 10 המזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ המה ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מכל חוכמה רבנו נחמן בן פגה